אקולייף. אנחנו רוצים לספר לכם על שיתוף פעולה מעניין בין הקרן הקיימת לישראל, המועצה האזורית מטה יהודה וועד הכפר עין רפא, שהפך מזבלה פיראטית לאזור תיירות שכולל שביל אופניים באורך של 12 קילומטרים. שלום לגידי בשן, רכז קהילה ויער באזור הר בקרן הקיימת לישראל. צהריים טובים גידי. שלום לך. מה שלומך? בסדר, מצוין. אז קודם כל, מקם אותנו וספר לנו מבחינה גיאוגרפית, איפה ממוקם השביל הזה? הכפר עין רפא ושביל האופניים עין רפא ממוקמים בנחל כיסלון, זה ממש ממש ליד מחלף עין חמד מול אבו גוש. ומה אורך שביל האופניים הזה ומה מיוחד בו בעצם? שביל האופניים הזה הוא שביל אופניים כמקובל בשבילי אופניים שעושה קקל, שביל שקרוי סינגל, שביל צר. יש כמוהם עשרות שבילים בארץ. אורכו כ-12 קילומטר, הוא מיועד לרוכבים מנוסים יחסית. ומה שמיוחד בו זה שהשביל הזה במקורו, היוזמה אליו, הייתה של תושבי הכפר עין רפא, של ועד הכפר עין רפא, שפנו אל הקרן הקיימת וביקשו ביחד איתנו להקים שביל אופניים שישרת אין את מאות רוכבי אופניים שרוכבים כבר במשך שנים בשבילי נחל כיסלון, ואין את הצרכים של הכפר שרוצה להפוך לסוג של כפר תיירותי. מעולה. ואנחנו אומרים עובדה משותפת על עבודה משותפת על הקמת השביל ופינת התיירות. מדובר ממש על עבודה בשטח שלכם עם התושבים. לחלוטין. כמו שאמרתי קודם, היוזמה הייתה של ועד הכפר, אנחנו כמובן הרמנו אותה. יצרנו תכנון משותף, אנשי הכפר, יושב ראש ועד הכפר היה שותף מלא בתכנון השביל, ובעבודה עצמה נעשתה בחלקה הגדול אמנם על ידי עובדי קק"ל, אבל חלק ממנה נעשה על ידי ילדי הכפר, נערי הכפר יותר נכון, וכלים מכניים שהכפר תרם לצורך העבודה. אז איך, לאן ומתי אנחנו מגיעים? השביל, כמו שאמרתי, מתחיל ליד המסגד של הכפר עין רפא, עובר מעיין שנקרא עין למור או עין לימון, ומשוטט לו על המורדות של הרי יהודה בנחל כיסלון. אז הוא חוזר אל הכפר ועובר בתוך הכפר. יפה. אז אני רוצה להזמין את כולם. רוכבים מקצועיים יותר ומקצועיים פחות. גם אתם יכולים להתאמן ולנסות. אתה יודע, מקסימום נחים קצת באמצע. תגיעו לשם, תרכבו. אנחנו נאחל לכם המון בהצלחה. ונקווה באמת שנשמע על יותר ויותר תיירים ורוכבי אופניים שהגיעו לשביל החדש הזה בעין רפא. ובכלל שיותר ויותר אנשים יתחילו לרכוב על אופניים למען הבריאות, למען הסביבה, ובכלל כי זה כיף. נכון? אכן ככה. אני רק רוצה להזכיר שהשביל מסומן בסימון שבילים שחור, יש שילוט מאוד מסודר, וכמו שאמרת קודם, אני מזמין את הרוכבים, בין אם הם משלבים אותו ברכיבת נחל כיסלון, ובין אם הם באים במיוחד לכפר עין רפא בשדי לרכב אותו. אני רוצה לציין עוד עובדה אחת, ניתן? בוודאי. הכפר עצמו הקים מספר יזמויות שקשורות בשביל, שמשרתות את הרוכבים, שתייה קרה, קפה וכן הלאה וכן הלאה. אז הרוכבים יכולים לענות חוץ מרחיבה עצמה גם באירוח, כמו שמקובל בקהילה הערבית. נו, מעולה. אז אתם, אין לכם שום סיבה אחרת להמשיך את היום הזה חוץ מללכת, לקבוע לעצמכם תאריך וללכת לרכוב. שיתוף פעולה ללא ספק מבורך. גידי בשן, רכז קהילה ויער באזור ההר בקרן הקיימת לישראל. המון המון בהצלחה לכולם, ותודה רבה לך. תודה רבה, להתראות. להתראות.